שלום, אם אפשר להגיד בוקר טוב בכלל. בוקר, אני לא אגיד באמת כן. טוב, אבל... ספר לי על הקיבוץ הזה, על קיבוץ בערי, שהיה צריך לומר נצור במשך מספר ימים, התושבים היו שם, שמענו את הקולות שלהם ביום שבת, בחג שמחת תורה, שמתקשרים מהמרחבים המוגנים, מבקשים סיוע, ולאט לאט הקשר איתם ניתק. ספר לי על המראות שאתם מגיעים לקיבוץ הזה, מה אתם רואים? אז ככה, שאני יצאתי בשבת, בצהריים, מהבית שלי, שעזבתי את המשפחתי ונסעתי לשדרות, להתחיל לטפל ולעזור, חשבתי שאני רואה את הדבר הגרוע מכל. אבל שאתמול... וכמובן שביום ראשון במשך כל היום אנחנו המשכנו לשדרות ובכל מיני ובראים ועשינו, ואז חשבתי שזה באמת אין יותר גרוע מזה מה שאנחנו רואים. ואתמול אחרי שזיקו חלקית, אפשר להגיד זיקו חלקית את הקיבוץ כדי שאנחנו נוכל להיכנס, אנחנו והשותפים שלי והצוות, אנחנו כ-500 מתנדבים, אני מדגיש מתנדבים שעוזבים את משפחתם, מתנדבי זקה שעוזבים את משפחתם עם כל הדאגות, עוזבים את העבודה שלהם, עוזבים מכל הארץ ומגיעים, כן. רק כדי לעזור ורק כדי להיות, לכבד את מי שנשאר ו... כן, יוסי, אני לא חושב ש...